ים סוף, עד ים פין יצא. גם אתה תוכל לשנות את סוף המחזה, וזהו זה, ולא אחר. מים סוף, עד ים כנרת, בקיבוץ, בכפר, בכרת, זהו זה, ולא אחר. זהו זה. אינטר, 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 אינטר. יום חמישי, שעה ארבע. איזה מחשב, איזה מחשב. מאירה, יש לי בשבילך הצעה מיוחדת במינה בשבילך. נופש אולטרה פעיל. יוצא יקר. יקר, יחם, מה זה משנה? יוצא בכל מזג אוויר. כמה זה עולה? עולה הרים, יורד בקעות. זה נופש בלתי נשכח. תשמעי, יש לי פציינט אחד שהוא סנילי על כל הראש שלו. הוא לא זוכר את השם שלו. את הטיול הזה הוא לא שוכח. אבל כמה כסף? כסף, כסף, כסף. את עוד לא שמעת לאן נוסעים בכלל. תראה, כי בעלי לא יסכים לטיול יקר. ואני אסכים לטיול יקר? אצלי הכל בזיל הזול. זה טיול חווייתי למיטיבי כסף. לא נשמע, מה המסלול? או. יוצאים בארבע בבוקר על 12 טרקטורונים ומטפסים על פסגת אום אל-בוכתה. אוי, אני אוהבת פסגות. כיף. שמה על הפסגה אוכלים ארוחת בוקר אוריינטלית על גמלים, נרתמים לגלשני רוח וגולשים איתם ישר לתוך קייקים בנחל ברלה. זה הפרוספקט שלנו. אני אוהבת נחלים. אחר כך עושים רפטינג עד המפל הגדול, צונחים ממנו חופשי בלי מצנחים, ישר למטה, למטה, לעומק בלתי ידוע, שם בתחתית הנחל מחכה המדריך. אוי, אני אוהבת את המדריך כבר. הוא קושר אותך לבלונים של חמצן, עם הבלונים האלה את נכנסת לנחל, צוללת בצלילה וחוזרת בצלילה. מבינה את זה? זה היום הראשון. מי שמסיים אותו מקבל פרס כף חשמלית. נו, לא היה כדאי. מה קורה ביום השני? תני לי לנוח רגע מהיום הראשון. תאמר. הטיולים האלה מעיפים אותי נורא. תאמר לי דבר אחר, באיזה מלון ישנים בלילה? אני דיבר איתך על מלון. למה מלון? זה נופש פעיל חווייתי. ישנים בעמידה על פסגת דאבל דנג'ר. מה זה? בואי, את רואה? עולים פה, עושים פה סליפלינג כאלה, נמצאים פה למעלה וישנים. הנה, אלה עוד רדומים הולכים בישנה, את רואה? השניים הקטנצ'יקים האלה. שמה, אתם... זה הר געש פעיל דרך אגב. מתאים לי פעיל. נו, את נרשמת, מאירה. זה בשבילך. תראה, בעלי לא יאהב את זה. מי שואל אותו? למה? מי הוא בכלל? מה איתך? בעלי זה שמשלם. אז אין בעיה, בסדר גמור. אז אנחנו נמצא משהו שמתאים לו. מה הוא אוהב? מה הוא אוהב? יש לי פה ברצפטים את הכל. בעלי, הוא אוהב לנוח. הוא אוהב לישון. רגע, לנוח, לישון. הוא אוהב, איך אומרים את זה? לסטלבט. לסטלבט? ו... אנטר. אנטר. יום חמישי, 4:02. איך שהזמן רץ, משהו, משהו. תראי, אני הבנתי. אני הבנתי אותו בדיוק, יש לי פה, תראי. אני אסביר לך מה אני אתן לו. אני אתן לו כזה דבר. הראש שלו סביל, כן? הוא אוהב נופש סביל. טיול פגז, משהו מיוחד במין הזה נקרא, מן הפריחה אל הזריחה. זה טיול למטיבי שבט. כל הטיול בישיבה. יוצאים עם השקיעה על חמורים מטיבי לכת. החמור הולך, אתה יושב. יוצאים עם משקפות לוואדי אום אל חשחש, שם הולכים לצפות בדבורים שעושים דבש. לא זזים כל הזמן, רק הדבורים מתרוצצות. מנוחה שלמה. יש פרס? בוודאי שיש פרס. צנצנת דבש. בעלי לא אוהב דבש. לא, תעזבי, שיכניס פה מה שהוא רוצה. ריבה, אגוזים, כדורי פינג פונג אם הוא רוצה לשמוע. הכל פה בסדר. יש עוד בעיה, לבעלי יש אסתמה. שיביא אותה איתו, אנחנו ליברלים. פריחה עושה לו פריחה. פריחה זה דבר אחר, זה לא טוב. הדבורים יראו פריחה, הם יבואו אליו. הם לא ימצאו דבש, הם יתרכזו נורא. יתחילו למשוך אותו. טוב,
אני רואה שיש בעיה. אני רוצה נופש פעיל, בעלי רוצה נופש סביל, ואני רואה שאי אפשר לשלב בין שני הרצונות שלנו, ומאוד חבל לי. תודה רבה לך, ולהתראות. רגע, רגע, שבי, שבי. יש, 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 חכי, יש לי בדיוק מה שאת צריכה, שבי. היית צריכה להגיד לי מההתחלה שאת רוצה שילוב בין פעיל וסביל, אין לי בעיה בכלל. יש לי בשבילכם את הדבר המתאים, חופשת רצח. מה זה? זה מלון 4 כוכבים. 4 ארוחות ביום, רום סרוויס, אפשר לעשות שם בטן גב כל הזמן, מה שרוצים. מה איתי? או, קודם כל עם החרדון שלך גמרנו. כן, אבל אני נורא אשתעמם. נדמה לך, במלון יש רוצח, מתבצעות רציחות, כתמי דם על הקירות, מתח, תעלומה, ואת החוקרת. את מבינה את זה? צוות המלון עושה ימים כדי, לילות כדי להפעיל אתכם, לשעשע אתכם, למתוח אתכם, משהו יוצא מגדר הרגיל. וכמובן שיש גם פרס. קו חשמלית. נו, לא היה כדאי. טוב, מה אני אגיד לך? אני לא יודעת מה לומר לך. בסדר, אוקיי. מה הבעיה שלך? בעלך לא ימצא חן בעיניו הדבר הזה או משהו כזה? מה קרה? אתה חושב שהוא לא ירגיש? במה הוא ירגיש? את תשמעי, תקשיבי לי טוב. את לא צריכה לספר לו את העניין. את אומרת לו שזה טיול רגיל, הוא ישכב לו בטן גב בחדר, הוא ינפוש סביל, את תנפשי פעיל. למה שירגיש? הוא לא ירגיש. תגידי, בטטה מרגישה שעושים ממנה צ'יפס? אף פעם לא הייתי בשמן עמוק. את רואה? נתת את התשובה בעצמך לשאלה. איך את משלמת? עכשיו או במזומן? שלום, שמי משה, וזה פה חבר שלי מיכי שפיכי. אני ומיכי נעשה כאן פינה חדשה בתוכנית זה או זה. עכשיו, זאת תהיה פינה כזאת, שילחו בה כל מיני צחוקים, כל מיני בידורים, נעשה פה קטעים כאלה מצחיקים, נעשה כל מיני דברים מבדרים כאלה, דברים משעשיים. אבל גם לא רק יהיו בידורים, יהיו גם חינוכים. נכון, מיכי שפיכי צודק. התוכנית הזאת נקראת כל מה שרצית לדעת על פיפס, ולא יעשת לשאול. יהיו פה כל מיני בידורים, נעשה פה צחוקים וקטעים כאלה, ופתאום אני אגיד משהו למיכי. אני גם יענה לך. ופתאום אני יענה לו בחזרה. וגם אנחנו עושים פה כל מיני גם פרצופים מצחיקים. תראו פרצופים מצחיקים לדוגמה. 3, 4, ו... קצת משעשע לדעתי. עכשיו אני אסביר לכם מה הכנו כאן מיוחד בשבילכם, כדי שתיהנו מכל הצחוקים שאנחנו עושים כאן. אז קודם כל, יש כאן מצלמת וידאו, שהיא כאן עומדת מולנו, והיא מצלמת את כל הדוויות שאנחנו עושים כאן. מיכי, אל תפריע עכשיו. איזה יופי. אל תפריע עכשיו שהם צריכים לראות אותנו. איזה יופי. אתם לא רואים את המצלמה הזאת, אבל אנחנו רואים אותה, אז בואו נראה להם את המצלמה. תכף תראו איזה מצלמת וידאו משוכללת זאת, תראה להם. שזאת מצלמה מאוד מאוד משוכללת. היא מאוד משוכללת. עכשיו אנחנו נסביר לכם איך אתם שומעים את כל הדברים שאנחנו פולטים מהפה שלנו ושאנחנו אומרים כאן לצחוקים? אחד, שתיים, אחד, שתיים. זה מיקרופונים סודיים ביותר, שהם פולטים אותנו. אחד, שתיים, אחד, שתיים. אחד, אחד, שתיים, אחד, שתיים. צ'ק, צ'ק, אחד, שתיים, צ'ק. עמחה, עמחה, עמחה. שזה עובד. ואיך פתאום אנחנו יודעים איך לזוז, ואיך לדבר, ואיך ללכת לכל פינה ולהגיד כל מיני דברים. איך אנחנו יודעים את זה? אז למעלה יש במייק הזה, דירקטור בלעז, שהוא אומר לנו, מה אומר לנו במייק? אקשן קאט, אקשן קאט, אקשן קאט, אקשן קאט. חתוך ופעל, חתוך ופעל, חתוך ופעל. ומה זה פה? כל החבר'ה, מה זה כל הצחקוקים והלחשושים האלה? יש פה שקשוקים ואימהומים! אז זה קהל, זה חברים שלנו, חיילים, כל מיני חיילות, סמלים וסמלות. יואו, הנה בנות! מיכי, לא עכשיו עם בנות. שאולי אחרי זה, מיכי. שאולי אחרי זה, בואו נסביר להם על הפינת תה. אתם רואים פה, זה פינת תה מיוחדת. כשאנחנו עושים בידורים, אז מתייבש לנו הגרון, אנחנו נוגבים תה. אוי, יופי, מה זה? אוי, נשבר! כן, זה נשבר. שכוס נופלת על רצפה, על כוס אחרת, היא נשברת! ובואו נסביר להם פה על התפורות. זו תפורה מאוד גדולה, שזה בידורים... יופי, צריך לתקן אותה! תתקן, תתקן, יופי. תיקנת? רגע! תתקן, הוא מתקן את זה עכשיו. תיקנתי! תיקנת, בוא. אני מבקש קצת רצינות עכשיו. הגענו לסיאסים של הפינה הזאת. קטע חינוכי, כל מה שרצית לדעת, על לימוד גיטרה
ולא העזת לשאול. מיכי שפיכי ילמד אתכם איך לפרוט עלי גיטרה. הודעה למאזינים. אנחנו יודעים שהרבה אנשים מקליטים זה או זה, ואת הפינות כמו הפינה הזאת הם מעבירים מהר קדימה בווידאו. אני אחסוך לכם את הלחיצה לשלט רחוק, אני אעביר כבר את הקטע הזה מהר קדימה. לימוד על גיטרה. סליחה, לחצתי על פאוז. זה הפעמון, כן? אם את נרדמת, את עושה ככה ואז את מתעוררת. עכשיו את תשכחי, הדבר הכי חשוב זה חיוכים, לחייך. בא בן אדם, חיוך, בא בן אדם, חיוך, זה מה שקובע שם. בואו חבר'ה, בואו. חבר'ה, שימו לב, עוד חצי שעה מגיעים כל האורחים שלנו לחופשת הרצח שלנו. אל תשכחו, הם באו ליהנות, הם באו להצגה, והם אוהבים להשתתף בהצגה. תשתפו אותם בזה, תנו להם, תיאטרון במטבור אני רוצה, כן? בשביל זה הבאנו שחקנים ולא סתם ככה. עכשיו, אני לא רוצה שיהיה לנו בלגן כמו שהיה לנו בשבוע שעבר, אז אני רוצה שנעשה עכשיו את חלוקת השחקנים. צחיק, אתה תהיה הרום סרוויס. מה, עוד הפעם רום סרוויס? יאללה, הרסתם לי את כל הוויקנד, תלך תבוא, תלך תבוא. מה, בשביל זה למדתי 3 שנים משחק? קודם תעשה רום סרוויס, אחרי זה נדבר, בסדר? אני אעשה אותו מצוין, אל תדאג, אני עובד סטניסלבסקי. אתה לא עובד ודיסלבסקי, אתה עובד רום סרוויס הרגע, אמרתי לך. אני יכול לעשות סטניסלבסקי. אתה אל תתערב, זה אפילו בצבי לא גמר. אז מה, תסלח לי מאוד, אני בוגר צעירי תל אביב. צעירי תל אביב, אבל אתה לא עובד מהקישקע. חבר'ה, שום קישקע, אף אחד לא נכנס למטבח, אתם מבינים אותי? כן, אבל הוא לא עובד מבפנים, הוא לא עובד, אני... אתה, אוי ואבוי לך, אם אני תופס אותך בחוץ, זה הסוף שלך. לא עוזבים את המלון, לא, ממש אתה לא עובד בפנים. אוקיי, חבר'ה, תעשו לי טובה. להתלבש ותחזרו אל המיון. טוב, רגע, אתה יודע מה, אם אני עושה את הרום סרוויס, אז אני רוצה למות על ההתחלה וללכת הביתה. אתה תמות על ההתחלה ואני אשאר שישי שבת בלי רום סרוויס, אה? כן, אבל אני דיברתי איתך שבוע שעבר, יש לי חלטורה, אני חייב ללכת. איזה עם אתם? איזה יצורים אתם? מאיפה הביאו אתכם? איפה למדתם? צריך לסגור אתכם, מספיק, לכו להתלבש ותבואו הנה בחייכם. די, די, אין לי כוח יותר. טוק, טוק, טוק. למה שוטר? למה שוטר? מי אמר לך להתלבש שוטר? תגיד לי. איפה? אמרתי שציון השבוע שוטר. אני לא נראה לך מספיק טוב בשביל שוטר. ככה נראה שוטר. לך תעלה על מדים של מלצר, מהר. איפה ציון? איפה ציון? סלח לי בבקשה. כן. אני לא עוצר אותך על העלבת שוטר. רק בגלל שאני סותר חרס. אתה נראה שוטר אתה? ככה נראה שוטר, תגיד לי. מה, אתה באמת שוטר? סליחה, לא ידעתי שאתה שוטר אמיתי, באמת נראית לי פרצוף חדש פה. אלה כל הזמן מתווכחים איתי, נמאס לי מהם. מי פה מנהל? אני. אתה מנהל? כן. כל הכבוד, כל הכבוד. בואי איתי בבקשה בצד. כן. מה קרה? קרה משהו? לא, זה רק הצגה, מה עם... דווח לי. כן. שפה במלון מתבצעות גנבות חוזרות ונשנות של מגבות, מהחדרים. נו, כן, אז מה? אנחנו במשטרת המחוז, כן. החלטנו לשים קץ לתופעה וסוף לאירוע. אני אסתובב בלובי, ואני אפקח עין, ואני אראה אם מישהו גונב מגבת, אוי ואבוי. לא, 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 לא ייתכן שבזמן ההצגה יסתובב לי פה שוטר אמיתי, בשום דבר ואופן לא. אתה לא תגיד לי מה יקרה פה ומה לא יקרה פה. פה מתבצע מבצע מגבת, שהוא מבצע קולקטיבי, מניפולטיבי וקולקטיבי. בכל הארץ בעת ובעונה אחת. בכל המילונות מתבצע מבצע מגבת. מה אתה? כל מי שיתפס עם מגבת יעצר אוטומטית. מה, אתה רוצה להתחיל לעצור לי פה אנשים באמצע ההצגה? ל-48 שעות. אתה לא יכול לעצור לי את הלקוחות, יפסיקו לגנוב לי מגבות, מה איתך? לא, בשום, טוב, נו, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אם זה מה ש... זה מה שיגרה פה. טוב, איזה מין שוטר? אתה, בואנה, אתה שוטר חרש, תגיד לי? אתה שוטר חרש? אז למה אתה במדים? בכוונה. ככה לא יודעים שאני שוטר חרש. מתוחכם מאוד, מתוחכם מאוד. יפה, מתוחכם מאוד. אוקיי, חבר'ה, בואו הנה, ואנחנו נשתדל שלא להיות מופרעים על ידי השוטר הזה. עכשיו שימו לב, אני מבקש אתכם, שלא יהיה מה שקרה בשבוע שעבר. אין שום סיבה שבסוף השבוע הולכים 60 קצ'ופים לשפוך במידה את הקצ'ופ. זה לא לאכילה, כן?
לשפוך אותו. רק שנייה, תני לי את הקטשופים. בקבוק לאיש, כן? בקבוק לאיש. לא יותר, לא יותר, גמרנו. גמרנו. עזוב אותו, עזוב, תלך. גם אתה. תיקח את זה, תצבע לך את הז'קט. לא, לא, אני רוצה לשחק קוטנר פעם. קוטנר? זה התפקיד הכי גרוע שיש. התרגלתי. אהלן, היום אנחנו נראה להקה שבאה מאירלנד, כבשה את כל העולם, עם הלהקה המצליחה ביותר בעולם כיום. בבקשה, זה החדר. אהלן כיפאק. כן. יש כבלים. יש כבלים, וזה המזגן, זאת המיטה, שם החלון, ואני הבלבוי. וזה היד שלך. כן. אתה תחיה הרבה שנים, אבל כסף הרבה לא תראה. תודה רבה, סחתן. תודה. עשית את שלך, כל הכבוד. תודה רבה. זה מה שאני אוהב. זה מה שאני אומר. אני לא מבינה, למה אתה לא אוהב שט קייקים במים גועשים למשל? מה רע בזה? מים גועשים אני אוהב במקום הטבעי שלהם. בנחל. בברז. אתה לא מבין כלום, תשכב במיטה כל הסוף שבוע הזה ותבלה לך. בדיוק זה מה שאני אעשה, למה? מה את מתכוונת לעשות? אני אלך להשתעמם קצת בלובי, ואתה תשכב לך ותנוח כדי שיהיה לך כוח לכל השנה הבאה. צודקת, זה בדיוק מה שאני אעשה. רגע, לפני שאת הולכת, למה לא שמת את המזוודה? למה שהיא תהיה ככה על הרצפה זרוקה בצורה כזאת? לא, על המיטה. אוי, אתה כזה, אתה פשוט נודניק, זה הכל. אני הולכת. בסדר, אוקיי. לכי, לכי. Ladies first. ביי. Ladies first, מה קשור? יש גם רום סרוויס, דרך אגב, מה שאתה כל כך אוהב. על הכיפק, אם יש רום סרוויס מצוין. הלו, הלו, רום סרוויס, תשמעי חביבי, תביא לפה קצת גרעינים שחורים, כמה בירות, איזה סנדוויץ' עם פיסטרמה ועיתון עם הרבה תמונות. אוקיי, תודה רבה. קטן ודל הוא חדרי. אני בו שרוי, רגע! הנה, מה קורה פה? שהשאירה את זה פה, עכשיו אני צריך לסחוב את זה עד האמבטיה. מה זה? מה קרה? רום סרוויס. וואו, באת מהר אתה. כן, יש פתגם כזה, מי שממהר טיפ-טיפה, מקבל טיפה-טיפ. כן, כן, יש טיפ על הטלוויזיה. אין טיפ על הטלוויזיה. אין בעד מה. טוב, יאללה, נגמור מזה ונלך, יאללה, איך תקנטרו על הראש. קטנו ודלו חדרי, ואני בו שרו ירירי. איפה הסמבון? איפה המגבת? קטנו ודלו חדרי, ואני בו שרו ירירי. קטנו ודלו. יואו, ורדים, איפה המגבת? לא הספקתי לנגב את השיער. סליחה. הוסיפו לנו עוד בן אדם לחדר. הוא מת. בסדר. הוא מת. הוא מת. לא, מה, הרגע היית חי? לא יכול להיות. מה קרה? הלו? מה, בגלל שלא נתתי לך טיפ? עזוב, אני אתן לך חצי שקל, קום, מה קרה? מה קרה? לא, יואו, אלוהים, מה אני אעשה? מה אני... יש לו דופק של מת. אלוהים, מה אני אעשה? אין לי אליבי. הוא העד היחיד שלי שלא הרגתי אותו והוא מת. מה אני עושה? מה אני עושה? עכשיו אני אעלים את הראיות. יבוא עכשיו מהמשטרה, באיומים ובכוח יכריחו אותי להודות שהרגתי אותו. אחר כך אני אצטרך לעשות להם שחזור. אני אשחזר, הרגתי אותו בגלל שלא ביקש טיפ. אחרי זה אני אבוא לשופט, אני אגיד לו, הכל היה בלחץ ובאיומים. זה לא אני, לא מודה, לא מודה. הם לחצו עליי, הם איימו עליי, אני הייתי במקלחת. לא ראיתי שקורה כזה דבר. זה לא אני. נשבע לך השופט, הוא שם לי פנס מול העיניים ולא נתנו לי לישון 3 ימים. זהו. עכשיו רק נעלים אותך. בוא מותק, בוא, לא קרה שום דבר, שום דבר. שום דבר, מה קורה פה? למה באנו לפה? בוא מותק, בוא, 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 בוא. זהו, זהו, זהו. עכשיו... כמו בהיצ'קוק! זהו. עכשיו אנחנו נלך. רק רגע, אני אחליף בגדים.
אני לא אחליף בגדים. יאו, ערדי, מה קרה? תעמוד בבקשה בצד, תחנה בצד, תחנה בצד. מה עשיתי? ראשונות בבקשה. מה? תעודות בבקשה, סליחה, תעודות בבקשה. תוציא תעודות, תוציא. בסדר, הוצאתי. מה קרה? זה לא אני, נשבע לך, זה לא אני. שככה יהיה לי טוב, אני הייתי במקלחת. במקלחת? איפה שם הגבות? כן. אבל זה לא אני, תראה מה... רגע אחד, אל תבלבל אותי, ראשונות בדקתי לך כבר. כן, היו תקינות. בסדר. עכשיו בדיקת מזוודות. אל תבלבל אותי, בדיקת מזוודות. הרסת את המזוודות בעצמך? כן, רק בעצמי. מישהו נתן לך להעביר משהו? שום דבר, מה פתאום? יש לך מה להצהיר? תחי מדינת ישראל. תפתח את המזוודות. אל תבלבל אותי, תפתח. אני נשבע לך, זה לא אני, אני הייתי במקלחת, אני לא יודע משום דבר. תפתח את המזוודות. שככה יהיה לי טוב, נשבע לך, זה לא אני. הנה. אופה, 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 אופה! נשמע לך, לא ידעו לי משום דבר. אני רק הייתי... שככה יהיה לי טוב, אני לא... זה לא אני, אני הייתי במק... מה זה כל הקצ'ופ הזה? זה לא כ... זהו, זה קצ'ופ, זהו. חשבת זה דם? לא. מה פתאום? חשבת הוא... לא, זה קצ'ופ, אני בדיוק אכלתי סימביץ' עם צ'יפס שהיה בו קצ'ופ, פתאום צלצל הטלפון, נבהלתי, ועשיתי ככה בסימביץ', הוא התפרט לשני חלקים, והפסטרמה נפלה עם הקצ'ופ על המגבות ולכלכה אותם. עכשיו, לא נעים לי, אני הולך לנקות אותם, למה שהמלון ינקה אחריי, מה הוא משרת שלי? זה הכל! אתה חושב אני אחד את הסיפורים האלה, אבל אני אמר, תגיד. כן. לא! לא, לא. לא, נשבע לך שככה יהיה לי טוב. אני הייתי במקלחת, שיצאתי הוא כבר היה מת, אני לא הרגתי אותו, אני רק הכנסתי אותו לארון. מי?
הנה הוא, זה הוא בדיוק, המ... זהו. אתה קולט אותי, אה? הוא הולך איתי. אל תענה לו, הוא מת. זה השחקן. מה שחקן? השחקן. מה זאת אומרת שחקן? הוא אמור, מה? המשחק שלי היה טוב, אה? עבדתי, הצליח לעבוד אליך. מה, מה? אני גם עושה ימי הולדת, אני קוסם, ג'אגלינג. טוב, תשמעו, אני ממהר, יש לי... מה, אתה מת בימי הולדת? אני אלוף בלמות, אבל יש לי עכשיו דיבוב לדרדסים, אז אני רץ. מה קורה פה? תאמין לי, אלה השחקנים האלה, הם עובדים בקיץ קשה, אז מה, תגיד לי, הוא רק שחקן, הוא לא באמת מת? מה קרה לך? זה חופשת רצח עם כל הסיפורים, עם הנרצחים, האורחים, בלגן. אבל אם הוא שחקן, אולי הוא מת ורק עושה את עצמו חי? אתה באת לשגע אותי, אתה לא רואה שהוא מת, שהוא חי. אז מה קורה פה? מה העניין? זה הכל הצגה! זה ההנצגה הזאת ששמעתי שעושים בבתי מלון, שהולכים וקיימו מתר... זה רק הצגה! ואני כבר בא למר הדין! איזה תענוג! לא יעזור לך התחנפויות, לא יעזור לך התחנפויות. מה? אני עוצר אותך ל-48 שעות, מעוון גניבת 6 מגבות. לכיפק, בסדר, הצגה הצגה, אני הולך עם הקטע עד הסוף, למה לא? שחקן טוב אתה, אתה עושה את זה יפה, באמת. לא לך, אני... יש לך את הזכות לשמור על השתיקה? עצרת את עצמך? אוי! יש לך את הזכות לשמור על השתיקה? אתה יכול לזכות, לשמור על זכות השתיקה, אבל כל מה שתגיד, ישמש against you, כמו שאומרים. תלמדתם הרבה בעל פה, אתם צריכים ללמוד, אה? על הכיפק, אה? תן לי לעזור לך, בבקשה. בסדר, בוא, אין לי עליי כסף, אני אתן לך טיפ כשנגיע. על הכיפק. תגיד, אני לא מכיר אותך ממבט לחדשות, לא ראיתי אותך אף פעם. הצגה. Me and me and what I am, what I want in life, me and me, me and me. מי אני, מה אני ומה ההפתעה? איזה מין יצור אני, איזו מתוכנה? 10, 9, 8, 7, 6 וגם 4. איזו צרה? אני עושה דמעט וכל יומות המכה. איזו מכה? אני מוציא אותם לטוב מהר ושקט בכיתה. פחות משמונה אף מכאן עם 4. אין דרך חזרה. ג'ינס קרוע וחוצה גדולה, נעלי אוויר ברוח מעין עם הדפסה. מיני שורט נכנס קרוע וחוצה צמודה, חור באוזן קעקוע שוב על הצורה. זו אני מה שאני וזאת לא הפתעה, לי הכי חשוב עכשיו לדפוק פה הופעה. I know I've got the power and I'm feeling very strong. Soon I'm gonna find it and together we will be learning the secrets of love. Yeah, you and me. Who I am is what I am and this is the surprise. Finding if there's joy in this thing we call love. Me and
מתבטל. תאמין לי, אתה שחקן טוב. אמנם רק סטנטיסט, אבל איך אמר ביאליק, אין שחקנים קטנים בייחוד אם הם גדולים. ואתה בגודל, אתה מתאים דווקא. ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. אז מה? מה עכשיו? צריך ליהנות מזה שאני כאילו בכלא? אלף פעמים אמרתי לאשתי, אני לא אוהב את הנופשים האלה. אה, החליטה לעבוד עליי. תאמין לי, אני מבין אותך. אה, אשתך גם כן עבדה עליך. אשתי? בחיים לא הייתה מעיזה. אז מה, אתה מרצונך החופשי פה? אתה עם אלה שנהנים מהדברים האלה, אה? תאמין לי, במקצוע שלנו צריך ליהנות ולקבל כל דבר באהבה. על מה אתה יושב? אה, סליחה, זה המיטה שלך. אך, זה קמצנים אלה, תראה מה שמו פה מזרון של שני כוכבים. אבל איך אומרים? כשישנים לא מרגישים שום דבר. אז על מה אתה יושב? עכשיו על הקורסה. אה, הבנתי אותך. אני יושב יעני כאילו גנבתי שש מגבות. איזה פרייר! בהתחלה, האמת, היו צריכים למצוא משהו יותר משכנע. כמעט ישבתי על רצח, אבל השחקן התעורר. אז התלבשו כאילו על המגבות או משהו כזה. תגיד, אתה מהצוות של השחקנים או שאתה גם נופש? אני נופש? שעוד מעט יוצא לחופש. ומה המציאו לך ככה שכאילו בשביל זה אתה פה? אני סחיטות, איומים, גנבות, רצחות, שונות. אה, זה הרבה יותר מעניין, נשמע לי יותר אקשן ככה. אבל מה בטח שילמת גם יותר? אני, כשאני אצא, יהיה מי שישלם. אה, זה סידרו לכם מהעבודה דרך ועד עובדים משהו? אפשר לומר שזה סידור של עבודה גם כן, כן, אפשר לדעת, כן, כל מיני... אני אגיד לך את האמת, אני לא בשביל השטויות האלה, אני יודע, האמת, אין מה לדבר, השקיעו, רואים שהשקיעו, תפורה עשו ממש, אתה יודע מה, ממש נראה סורגים אמיתיים. כן, וגם כן הבגדים, הכל, פר, אתה יודע, אפילו הריח, ממש אותנטי, מריחים פה את הלנזול. על זה אין טענות. אתה מקבל את התמורה על הכסף, אבל מה? לא בשבילי. אני כבר שלושה חודשים פה בניסורים. אתה רוצה, יכול לברוח איתי. מתאים לך? לא, לא, לא. אני נשאר בחדר. אולי אני אצטרף אליך אחר כך. איפה תהיה? בלובי? תאמין לי, אתה קוקוריקו, אתה בא אולי הזדמנות אחרונה. לא, לא, אני כמה שפחות פעיל, אני ככה יותר טוב בשבילי. תן לי להסתלבט. הלאה, פלמה. אה, בסדר. תנה, כמו ילדים קטנים, נהנים מהשטויות האלה, לברוח, מה לברוח. אה, וואי וואי וואי, דווקא נראה לי, הלו, רום סרוויס, אפשר לשתות משהו, איזה בירה משהו? נראה לי דווקא שפה יכול להיות הכי טוב, נראה לי שמקפידים פה על מנוחה שלמה, כמו שנגידים. השמיים הם הגבול, אה? מאז שהסתלקת, אז בחיים קשה, קשה לי את לבד. רק אני והבקבוק בלי אף אחד שוטט נשמתי אני צולל לתוך הכוס והיא שבורה בראש שלי יש מסיבה ולא הוזמנתי כמה זה נורא שעדיף לי להיות לבד נער פתאום נפתח הדלת לעולם אחר מעליי מופיע מלאך קטן שומר לוחש לי זול אז בוא נרקוד שמחה בצהלה להיות לבד בעצם זה לא כל כך נורא השמיים הפול ולשם אני אף Whoa, whoa, whoa.
אבל אנחנו סיכמנו רכיבה על גמלים. ומה אתה מביא לי גמלים עם גיבנת? מי יכול לרכב על קצה של שפיץ יום שלם? זה לא מעניין אותי. תביא לי גמלים שטוחים, אחרת אתה תחזור להיות בדוייני, אתה מבין אותי? כן, כנס. מאירה, שבי, שבי מאירה. נו, איך היה? אוי, אני מאוד מצטער על האינסידנט. זה היה צירוף אינסידנטים שלא בשליטתי מה שקרה עם בעלך. לא נורא, בעלי נורא נהנה. מה את מדברת? עשה בטן גב כל הוויקנד, ועוד עם שמירה צמודה היה מבסוט חלס. ברצינות, מה את אומרת? או, נו, אז יוצא מן הכלל. אני נהניתי פחות. אני ציפיתי לי יותר. ציפיתי לי יותר אקשן. הכל היה כאילו, אדם היה קצ'ופ. האקדחים היו פקה פקה. רוצה משהו יותר... מאירה, את לרוחי, נדמה לי שאני מתחיל להבין את הראש שלך. את רוצה... אני רוצה שסכנה תהיה סכנה. שמתח יהיה מתח. אני מבין. יש לי, אני חושב, משהו בדיוק בשבילך. תהיו למטיבי כסח. או, לאן זה? לטורקיה. טורקיה? חופשת טרור. את מסתובבת, צריכה לגלות. מי שם פצצה ואיפה? משטרה, פעולה, סכנה. אמיתי עד הסוף, בלי פוילשתי כמו בארץ. טורקי עד הסוף. זה נשמע לי נחמד, אבל יש לי בעיה. מה הבעיה? אני לא מבינה את השפה. והטורקים מבינים אותה? מי יכול להבין שפה כזאת? את יודעת מה? נסדר לך דיבוב. יש עוד בעיה אחת. בעלי, אתה יודע, הוא לא יאהב את זה. מה את מדברת? בעלך ימות על זה. אם הוא נהנה בכלא בארץ, בכלא הטורקי הוא ייהנה פי עשר. הוא לא ירצה לחזור משם. ואם הוא ירצה לצאת משם, הוא גם לא יוכל. אתה חושב ככה? בטוח בזה. אז למה, אתה רושם אותו? בוודאי שאני רושם אותו. אקספרס של חצות לטורקיה, ככה זה נקרא. בסדר לכם או לא? טוב, בסדר, נפלא. מתי, לדעתך, היציאה? מתי מה? היציאה. באחת וחצי, בשידור החוזר. אני לא יכול לה באחת וחצי. נעשה את זה מאיסטנבול, מה אכפת לך? פני הטלוויזיה החינוכית ברמת אביב, כי אין שביתה. אם היה שביתה, אז אי אפשר היה לעשות. היינו ממשיכים עוד פעם, שידורים חוזרים, עוד ועוד ועוד. אבל ככה נגמרה השביתה. עכשיו לעשות...